קוראים לי איבון סייג, זה השם המקורי שלי, של אבא שלי, ואני ילידת 1 למרץ 1945. אני נולדתי כשהצרפתים עדיין שלטו בסוריה, בגלל זה קיבלתי שם צרפתי, כי זה מה שאבא שלי בחר. איפה נולדת? דמשק, בדמשק. העיר הייתה מאוד יפה, לא כמו שהיא עכשיו חריבה, היא הייתה מאוד יפה, אבל אנחנו חיינו בתחום מסוים שקוראים לו חארת אל-יהוד, כאילו שכונה של יהודים, חארת אל-יהוד, אבל אבא שלי תמיד יצא מהגבול של השכונה הזו, כי הוא היה מוכס ראשי בבית המכס של דמשק, ועבדו איתו רק ערבים, והם ממש הריצו את האדמה שהוא דורך עליה, ממש. איך קראו לו? ניסים סייג. זה היה אבא שלי. להגיד לך שחיינו בתנאים כלכליים לא טובים, זה לא יהיה נכון. כי חיינו בתנאים טובים מאוד. רק מה? ההרגשה הזאת שאתה נמצא בתוך תחום, זה לא הרגשה חופשית, כן? אבל כלכלית, מצב טוב מאוד. אולי בגלל שאבא שלי עבד במקום כזה, אולי. הוא בא ממשפחה עשירה. אבא שלי לא סורי. אבא שלי בא מבגדד, מעיראק. ולהם היה כסף. כי הם היו עושים צורפות. צורף בערבית זה סייר, כן? צורף זה סייר, מכאן בא השם. מה הביא אותה מעיראק לאבא שלי? אני עד היום לא יודעת. בגיל 16 הוא עזב את בגדד ובא לסוריה, לבד. אדם מאוד עצמאי, הוא השתחל בכל המקומות שאנשים היו חולמים עליהם, כי הוא היה מאוד אינטליגנטי, זיכרון פנומנלי, הוא זכר הכל. וככה אנשים קיבלו אותו בתור שכזה. הוא ידע היסטוריה, הוא ידע תאריכים, הוא ידע whatever you like, הכל. זה היה דבר שמצוי עוד עיראקים שהגיעו לדמשק? לא שידוע לי, ובגיל כזה, בטח שלא. Of course not. זה היה מקרה די מיוחד. כן, לדעתי כן, אבל אנחנו לא יודעים את הסיבה, אנחנו לא יודעים. היה לי אח בכור גדול, שהוא כבר נפטר בינתיים, לצערי. הוא ידע את הסיבה, אבל אני לא יודעת למה הוא לא שיתף אותנו, ושאלתי אותו. איפה את ממוקמת בין האחים? אני שלישית מהסוף. מתוך כמה? 7. אילנה נולדה בארץ. מתוך 7 אני השלישית מהסוף, כולל אילנה. איך קראו לאמא? פולין. תספרי עליה קצת. אישה... מה שחשוב היה לה, הניקיון של הבית, מאוד. היא הייתה אובססיבית עם הניקיון. אם אתה עולה לקומה העליונה של הדירה, כי היה לנו 2 קומות, כן, מסביב לחלונות היו עצי פרי, עצי תפוחים, וכל הריח היה נכנס לתוך החלונות האלה. זה היה תענוג, אין לך מושג.
אין לך גם, לך אייל. אמא שלי, כן. והיה לכם, אם כבר תיארת קצת את הבית, אז גם חצר או מרפסות, איך זה? ברור. תתארי אותו קצת. חכה, עוד לא הגע. בקומה הראשונה היה סלון עם שטיחים פרסיים מאוד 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 עשירים, ובאמצע היה באר של מעיין טבעי. כאילו היינו שותים משם, טבעי. בקומות העליונות היו חדרי שינה, למטה יש מטבח, והסלון, כן, והבאר הזאת. זה היה מאוד מקובל שיש באר באמצע הסלון. עוד דמות אחת שאני רוצה לדבר עליה, סבתא שלי. לסבתא שלי קראו אמליה עבדי, והיא הייתה מאוד דומיננטית בשכונה. כאילו, יש דבר שנקרא חוש, חוש זה חצר גדולה מאוד, שכל השכנים היו אוכלים שם את ארוחת הבוקר. אבל אף אחד לא היה מתחיל עד שסבתא שלי לא באה, גברת אמליה. עד שהיא לא הייתה באה, אף אחד לא היה מתחיל. והיא, להגיד שגידלה אותנו? לא, אבל היא עזרה מאוד בעבודות הבית. היא גרה אצלנו, כי אבא שלי רצה שהיא תהיה. היה ביניהם אחווה מאוד מאוד גדולה, בין סבתא שלי לאבא שלי. היא כן? אימא של אימא? אימא של אימא, כן. כן. בעל לא היה לה, כי הוא נפטר כשהייתה בת 30, ומאז היא נשארה אלמנה. אלמנה, אישה מדהימה, עם חוש הומור, מתפוצצים ממנה, פשוט. נכון, אילנה? כן. היא הייתה, וגם היא... אסור להוסיף משהו, רק בסוף. אין מה להוסיף, אין, היא הייתה עם חוש הומור. גם פה היו יורדים לנו דמעות מרוב צחוק. גם פה, למשל, יש איזה מסיבה או בר מצווה, לא הולכים. אם סבתא באה, לא הולכים, כי היא הייתה גולת הכותרת, ממש. והיא גם הייתה אישה מאוד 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 נקייה. והתבשילים שלה, אין מה לתאר. זה מבעד למה שאתה יכול לתאר. בסדר? את יכולה כן לספר איזה תבשילים? כן. למשל, היא הייתה עושה עקוב. אתה לא יודע מה זה? עקוב זה מין צמח מאוד יקר, מאוד. מין צמח שהיו צריכים לנקות את הקוצים שלו ולבשל אותו עם קוביות בשר. זה היה מעדן. קובה, כמובן, זה שלנו, לא של העיראקים, שלנו. גזר ממולא, מאוד טעים. אני לא יודעת איך היא עשתה את זה, איך היא מילאה את הגזר, אני שוברת את הראש עד היום. וכל הסירים היו כאלה קטנים. הטעם שלהם, גן עדן, גן עדן. איזה כיף לדבר על זה, יו. עכשיו, מי שיצא מהתחום של המתחם, כן, זה מתחם. חרט ליהוד, יפה, עשית שיעורי בית. זה רק אח שלי הגדול. הוא היה הולך לקנות בשר בגיל 7. בשר, פרודוקטים, גלידות וכל הדברים האלה. והוא ביקר אצל אבא שלי, לבד הוא היה הולך לבית המכס. לבד. ואבא שלי מאוד התגאה בו, כי הוא היה... איפה ילדים? יש ילדים כאלה היום? אני לא חושבת. הוא מאוד התגאה בו. אז תמיד כשהוא היה בא, מציג אותו עוד פעם, אז היו אומרים לו, די, הפהמנה, הבנו. די, אנחנו יודעים. כן. אז הוא היחיד שיצא את התחום. עכשיו, אני אספר בתוך התחום. בתוך התחום, נכון, הייתי ילדה בת 4,
אבל בכל זאת הייתי לוקחת את אח שלי הקטן, זיכרונו לברכה, הוא היה 2 מתחתיי, והולכים לבקר את אחות של סבתא שלי, שהיא הייתה גרה בסמוך. אני משעממת אתכם? חלילה. היינו הולכים לשם, והיא הייתה מקבלת אותנו כאילו בני אלוהים באו, ממש ככה. למה סבתא שלי הייתה אישה אמיצה? אני אספר לכם. כשקיבלנו את העצמאות פה, אז היה איזה קצין סורי שהתהלך בחרה הזאת, כן, בשכונה, והיא אמרה לו, מאז שאנחנו קיבלנו את העצמאות, אתם נעשיתם יותר תוקפנים. זהו, מה הוא עשה? העלה אותה על הניידת, לקח אותה לבית כלא כזה, כן? אבל שהיא שמעה, הוא בא מהר, שחרר אותה בערבות, והחזיר אותה הביתה. זה אנחנו מדברים על הסבתא או על ה... סבתא שלי. כן, לא האחות שלה שביקרתם. לא, סבתא שלי. סבתא שלי, את כתבת? אמליה. כן, כן. כן. היא הייתה מאוד דומיננטית בחיים שלנו. אז הוא שחרר אותה בערבות, ואמרו לה, מה עשית? איך את מדברת ככה עם קצין? הוא בכל זאת סורי, לא אוהב ישראל. מה עשית? אז היא אמרה, אני גאה בזה שיש לנו כבר את העצמאות, והוא לא יגיד לי אם לשמוח או לא. ככה. זה סבתא שלי. יש לך שאלות? לא, אני אתה שומע אותי. כן. אוקיי. ורק אני אולי אשאל על אימא פולין. כן, פולין. אולי איך שתיהם בעצם ניהלו את כלכלת הבית, נכון? כן, אבל היה... היא... וגם אתם עזרתם. לא עזרנו בכלום. לא? והם, לא. למה היה צריך? היה הרבה כסף. באמת. אז היו לכם גם עוד עוזרות או משהו? בטח. למשל, אם אמא שלי הייתה צריכה לסדר את השיער, היא לא הייתה הולכת למספרה. ספרית הייתה באה אליה. אתה מבין? או מניקור. באה אליה. כסף עושה הרבה. אין מה לדבר. אבל אני רוצה לדבר על, וזה ממש מביא דמעות. כשעזבנו את דמשק, הייתי בת 4. מה זה בת 4? זה תקופת הצנע, ב-1950, 49-50. ואז אבא שלי פשוט נפל, הוא לא היה רגיל לחוסר הזה. מה זה? הוא התאשפז בבית חולים, וכרתו לו ריאה, הוא חי עם ריאה אחת כל השנים, בתל השומר, ואני מאוד התגעגעתי לאבא שלי. אז הייתי מתחננת לאמא שלי שהיא תיקח אותי לבית חולים, שום דבר. לא ראיתי אותו 2 כשהוא חזר מבית חולים, אז הוא חזר פה לתופת, זה תופת. אין כסף. 9 נפשות, זה לא ילד 2, 9 נפשות. גרתם פה בשער העלייה? לא. איפה? אנחנו קודם כל היינו אוהלים, כן, פרדס חנה. מעברה, אוי, למה? מעברה. אני לא רוצה להגיד לכם מה זה מעברה. למה? כי אנחנו היינו במאהל הקיצוני. היו שם תנים, לא היה אוכל, בלי אוכל. אנחנו לא רגילים לזה, אנחנו רגילים לשפע. אבל, אתה יודע, בשביל הציונות עושים הכל. סובלים גם את ממש חרפת רעב. ממש, אני לא מגזימה. עד גם אז עדיין היה מצב מאוד קשה מבחינה כלכלית, אבל אח שלי הגדול, סליחה, נרתם
לעזור לבית, אז הוא התחיל לעבוד בגיל 14. אבל אבא שלי היו לו קשרים טובים פה, כי... למה הוא היו לו קשרים טובים? כי הוא היה, כשהוא היה בדמשק, הוא היה פה 3 פעמים. אינקוגניטו, you know. כן. אז היו לו קשרים. בענייני עסקים הוא הגיע... כן, בענייני עסקים. סורי. אני אביא לך נייר לזה. למה זה קרה פתאום, אילנה? הוא היה עמוד התווך של הבית, האח שלי הגדול. כי לא הייתה לו ברירה, הוא ידע שהוא צריך לקחת את המושכות לידיים, והוא יצא לעבוד. אבל הוא לא עבד בזבל, הוא עבד בעיריית חיפה. קיבלו אותו, כי הוא בוגר אליאנס, כי הוא דובר שפות. everything. אבא שלי היה דובר 7 שפות, אז הוא 4. אתה מבין? אז קיבלו אותו לעבודה בגיל 14. נכון, הוא לא היה נראה בן 14, הוא היה נראה הרבה יותר בוגר, כי בנשמה שלו הוא מאוד בוגר. סורי. לאט לאט, אין לאן למהר ואין לאן להצטער. נכון. אנחנו מקשיבים. הוא הדריך את כולם. הוא היה מכין ארוחות ממה שאין בבית. אני מדברת כבר על פה, כן? זה גם מעניין או רק שם? גם. גם. פה זה גולת הכותרת. הוא היה מכין ארוחות ערב מכלום, ואני לא יודעת איך הוא עשה את זה. ממש לא יודעת איך הוא עשה את זה, והיינו קמים שבעים, כי ציון טיפל בארוחות ערב האלה, או צהריים, או whatever. להגיד לך רק איך בחור כזה צעיר מתבגר כל כך מהר, בגלל שלא הייתה לו ברירה. יכול להיות שהוא היה בוגר בנפש מטבעו, אבל העמיסו על הכתפיים שלו די הרבה, והוא לקח את זה, ועשה את זה. הפסדנו קודם כל את אבא שלי, שהוא היה אדם מדהים, מדהים, נעים הליכות, אינטליגנטי, מתעניין, שום דבר מהסביבה לא עניין אותו, רק הילדים שלו, רק. וזה לא היה מקובל אז. אז היו מחטיפים מכות, ושמים בפינה. לא אבא שלי, אף פעם, אף פעם. מאוד סבלני, מאוד אכפת לו מה אתה מרגיש. ילדים שלו, לא אחרים, הילדים שלו. מאוד אכפת לו מה הם היו מרגישים, איך היה להם היום בבית ספר. אני יודעת אנגלית, זכותו, כי הוא דובר אנגלית מצוין. כן, אז סבתא שלי באה עוד לפנינו, לפה, והיא מאוד הצטערה. מאוד הצטערה. איך זה שהיא הגיעה לבד? ואיזה... כאילו היו, אוקיי, אני אספר לך. היו מבריחים מקצועיים, שאחד מהם קראו לו פדה. פדה בערבית זה כספי. והוא היה מבריח יהודים. עכשיו, אני אספר לכם את הדרך שעשינו משם. קודם כל, יצאנו משם. תקשיב, היה לנו רכוש עד כאן. רכוש, עזבנו הכל. יצאנו לביירות, כן, אז ביירות הייתה לא כמו שהיא היום, אז היא הייתה יותר יפה מפריז, ואני הייתי בפריז פעמיים. היא הייתה יותר יפה מפריז. היינו שם בבית מלון שהיינו 8 חודשים. אחר כך,
נגמר 8 חודשים, צריך לעבור הלאה. אז אתם בטח הייתם בצבא? כן. אתה יודע מה זה עלי? עלי זה עיירה בדרום לבנון. מדהימה, פסטורלית בצורה פשוט מדהימה. אוקיי, ירדנו לעלי, וזה מין בית הבראה כזה. יפה מאוד, יפה מאוד. ומעלי לקחו אותנו רחל ינאית, כן? אתה בטח יודע מי זו? היא הייתה מטפלת בעולים, אישה מדהימה. היא העבירה אותנו מעלי לראש הנקרה. עכשיו אנחנו מגיעים לנקודה מאוד כואבת. שאני בתור ילדה, זה היה טראומטי בשבילי. מה? אנחנו היינו ילדים מבריקים בלבוש, מבריקים בניקיון, כי אמא שלי הייתה מאוד חשוב היה לה הניקיון הזה. אבל הם זה הישראלים. כשהגענו לראש הנקרה, הם ריססו אותנו בדידיתי. אתה יודע כמה זה מביש? בדידיתי אותנו? אמא שלי לא יכלה לעמוד בזה. מה? למה? יש לנו עקרבים, קינים, ג'וקים, לא יודעת. למה ריססו אותנו בדידיתי? אז הגברת רחל ינאי אמרה, זה לא רק אתם, זה כולם, אבל למה אנחנו? מה זה כולם? מה, אנחנו לא כולם. אנחנו לא כולם. זה היה מאוד מביש. עכשיו, כן, אחרי זה הלכנו למעברה, כמו שאמרתי, בפרדס חנה, תנאים, לא תנאים, זה תת תנאים. שאלו אתכם לאן אתם רוצים ללכת, או פשוט... מי שאל בכלל? פשוט העלו אותנו לאוטובוס וזהו. קבעו לנו עובדה. וסבתא גם הייתה שם? לא. סבתא שלי באה לפני כן לכאן. לאיפה היא הגיעה? היא לחיפה. חיפה. היא לא הייתה במעברות, ולא, היא לא עברה את כל התופת הזו, מזל. אתה יודע מה זה ילד בגיל כזה שיעבור תופת כזו? זה נורא, זה לא נשכח. בגלל זה אני אומרת שזה נחרט לי בזיכרון כל כך טוב, כי זה היה מאוד עוצמתי, כן? אחרי כן, אמא שלי הייתה הדומיננטית במשפחה, כי אבא שלי חלה, והיא החליטה שהיא רוצה לרכוש דירה, לא משנה איזה, לא משנה איפה. פה היא לא רוצה להיות. אוקיי. יש שכונה שקוראים לה ואדי סאליב, אתם בטח שמעתם עליה, מהשיקור וכל זה, שמעתם? כן. ואדי סאליב. ושם הגענו. וכל זה קרה בגיל 4. במעברה כמה זמן הייתם בעצם? 3 חודשים. אם אני זוכרת טוב. כן, 3, לא יותר. כי היא הייתה מאוד עמדה על שלה, לא רוצה להיות פה. פה אני לא אהיה. מה זה? אתה יודע למה? כי המאהל היה מברזנט. בחורף הוא היה עף באוויר, ובקיץ חום אימים. מי יכול לסבול את זה? ועברנו את שתי התקופות האלה יחד, כי זה היה בין לבין. אתה איתי? אני איתך. אמא קונה בית בוואדי סאליב. ואדי סאליב. ואתם עוברים לתוך הבית הזה? הבית הזה היה עורבה של סוסים פעם. Can you believe that? עורבה של סוסים. היא לקחה את הבית הזה, ועשתה ממנו, אילנה, זה את צריכה להגיד. כן. היא עשתה ממנו ממש בונבוניירה. משהו. לא, אנחנו צריכים להישאר עם עם איבון. איבון. כן.
הבית היה, אחרי שהיא באה, סיידה אותו, אני לא יודעת איך היא הסתדרה. מגרוש לגרוש, מגרוש לגרוש, גרוש, כן, גרושים. ככה היא הסתדרה. ועשתה מזה, כולם היו באים לראות. זה הבית שהיה, כן? היא עשתה מרפסת קטנה. פשוט, היא יכלה, אם היא הייתה חיה במציאות של היום, ארכיטקטית. איך מכלום עשית דבר כזה? אני לא יודעת. גם. מדכא. לא מדכא, כאילו, אני גאה בזה שהיא הגיעה למעמד כזה היו 2 חדרים, 9 נפשות. איפה תשים את מי? איפה? בחדר אחד גרו 7 ילדים, בשני הורים, כן? אבל אבא בשלב הזה כבר מאושפז? עדיין מאושפז, הוא היה 2 בבית חולים, לא יום-יומיים. היה לו מוגלה, איך אומרים את זה בעברית? מוגלה בריאה. זיהום? זיהום בריאה, זיהום רציני. הוא היה בתל השומר, לא... באמת, אם היא לא הייתה, היינו דורכים במקום, אמא שלי. דורכים במקום. עורבה. לרדת במדרגות כאלה מסוכנות, לרדת. היא, הכל סדרה, לבד. איך היא עשתה את זה? אין לי מושג. היא הייתה בקשר עם בעלי מלאכה, ואנשים שעובדים בתחום, וכל מיני... לא היה וילונות, היא שמה וילונות. לא היה תמונות, היא שמה תמונות. זה, אני לא יודעת מאיפה זה בא, לא יודעת. אולי, אין לי מושג, זה חוש כזה. לי, תשאל אותי, אין לי את זה. לה היה. לא ירשתי ממנה את זה, אני דווקא ירשתי מאבא שלי יותר, שהוא היה עם השפות וכל זה. אוקיי. אחר כך היינו צריכים לרשם לגן ילדים. יש לי אחות, היא גדולה ממני, גדולה ממני, לא הבכורה, היא גדולה ממני, והיו צריכים לרשום אותנו לגן ילדים. תקשיב, אמא שלי, אייל, אמא שלי הייתה תופרת את כל הבגדים שאנחנו לבשנו, והיה לה ידיים של זהב. באנו לגן, אחותי ואני, אבא שלי רשם אותנו לגן, ברחוב השומר שמה. אז הוא אמר לנו, הגננת אומרת, אדון סייג, מה זה הבגדים האלה? זה יותר מדי. כאילו, אז הוא אומר, אבל זה מה שיש לנו. אז אמר לו, לא, אי אפשר. זה מפואר מדי בשביל הילדים בגן. כי כולם באו מכנסי התעמלות כאלה עם הגומי, כן? הסתכלנו עליהם, והם הסתכלו עלינו, כי היינו חריגים באזור. אמא שלי, את כל זה היא עשתה לבד. הייתה לה מכונת תפירה, היא הייתה קונה בדים ברחוב הרצל, אם אתה יודע, והיא הייתה תופרת את הבגדים לבד. כמו בז'ורנל, ממש. כי זה הרמה שהייתה רגילה לה. אוקיי. רציתי לשאול עוד קצת על מה שהניע אותם לעזוב בכלל. את סוריה? כן. אני יודע שאת היית ילדה קטנה, אבל ממה שהרגשת... לא, אני יכולה לענות לך בלי בעיות. ציונות. מילה אחת, ציונות. שמה, זה לא הבית שלנו, אנחנו ידענו את זה, למרות כל התנאים הטובים, החיים הטובים, זה לא... זה כן עוזר, ברור, זה כן מפתה, אבל אנחנו, מילה אחת, ציונות. עכשיו, אדם מאוד חשוב שהוא ירגיש שהוא בתוך הבית שלו ולא בבית של זרים, אתה מבין? עם
עם כל היתרונות של זה, והיו יתרונות. אבל החסרונות היו שלא היית, מה זאת אומרת לא לצאת מהתחום? מה אנחנו תת אדם? למה אסור לנו לצאת? ולמה רק לאבא שלי מותר? אתה מבין? ובסוף הם עלו ב-50 אמרת? 51? 49. 49. כן. היה בכל זאת אבל משהו בשלב הזה כאילו ציונות בעצם יכלה להיות בכל שלב, ולמה דווקא בשלב הזה? את יודעת להגיד? בגלל, סיפרת לך מה סבתא שלי עברה עם הקצין הזה? כן. בגלל זה. זו הייתה הפואנטה שהיא אמרה, אני פה לא אהיה יותר. הבנתי. לקחת אותה למאסר בגלל שהיא אמרה לו, נכון, היא הייתה קצת חוצפנית, אין ספק, אבל זה היה המקל ששבר את גב גמל. ציונות, אבל להגיד לך שהיא באה לפה והייתה מאושרת? לא. והיו רגעים, את חושבת או ששמעת שהם התחרטו? שהם התחרטו? סבתא שלי, כן. לא, אמא שלי היא ציונית מספר אחד. היא לא התחרטה בכלל, להפך. עם כל הקשיים, והיו קשיים, היא לא התחרטה, אבל סבתא שלי, כן. היא לא הייתה רגילה לחיות בתנאים האלה. חבל שאתה לא יודע ערבית, וואי. אבל תספרי לנו, אפשר, את יכולה... איפה שמתם אותי? כאילו... איך אומרים בערבית? ווין חטטוני. אני הרי דוברת ערבית ממנה, מסבתא שלי. היא הייתה מדברת איתי ערבית, וזה נשאר. זה נשאר. איזה שפות את מדברת? ערבית? ערבית, אנגלית ועברית. האנגלית באה לי מאבא שלי, ואני עבדתי גם בחברת ספנות. כל הקורספונדנט היה באנגלית. אז עשו לי מבחן, ובסדר, התקבלתי. איפה עצרנו? דיברנו על סבתא ומה שקרה. על סבתא, כן. סבתא שלי לא הייתה במעברה, פשוט לקחו אותה לבית של מקלט. זאת אומרת, בשביל להגיע לבית שלה היית צריך לרדת מדרגות. זה היה מקלט. והיא כן, היא לא אהבה את זה בכלל. מרתף אפילו. היא לא אהבה את זה בכלל, למרות שליד המרתף הייתה גינה, הרי היא רגילה לעצי פרי וכל זה, מהבית בדמשק. היה לנו גינה בדמשק, אין דברים כאלה. תלך לדניה או לוורדיה, אתה לא תמצא דבר כזה. לא תמצא. זה היה מקום ענק עם תפוחי עץ, פומלות ואשכוליות ותפוזים ולימון. עכשיו, אתה שאלת מה הייתה מבשלת, סבתא שלי. שם, פה כבר לא... פומלות זה היה יותר מדי בשבילנו. שם זה... תלך תקטוף וזהו. היא לקחה את הפמלה, את החלק הלבן, בין הפרי לבין הקליפה, החלק הלבן. היא הייתה עושה מזה ריבה שזה היה מעדן. אני עד היום זוכרת את הטעם של זה, אבל לא זכיתי ללמוד איך עושים, זה קשה מאוד. זה היא הייתה עושה. עכשיו, כן, העבירו אותה למרתף. מרתף. כן. מרתף. ואתם הגעתם לדירה שאמא שיפצה וסבתא עדיין נשארה שם במרתף, או שגם היא באיזשהו שלב עברה? לא, היא עדיין הייתה במרתף. נכון, היא גם שיפצה אותו, והיה פשוט תענוג להיכנס מהריחות של הניקיון. אצלה הניקיון היה בדרגה הכי גבוהה של החיים. היא ואמא שלי. וגם האחיות של אמא שלי, אגב, היו לה שתי אחיות ואח, כן?
גם הם, אותו דבר. אבל ליבון, בהתחלה סבתא הייתה גרה עם כן, זוזו כן. עם בית מקנו. כן. בהתחלה היא לא גרה במרתף. היא גרה עם דוד שלי, כאילו הבן שלה, ועם אשתו, ברחוב השומר, אבל קצת לפני. כנראה שהעניינים שם לא הסתדרו ביניהן, אז היא רוצה לעזוב, סבתא שלי. היא רצתה לעזוב, אז היא הלכה למרתף, והיא אמרה, אפילו במרתף אני אהיה ואני לא אגור שם. כאילו לא אצל אנשים אחרים, רק איפה שאני ארצה. כן. אישה מאוד חזקה, עוצמתית, בצורה... אין אנשים כאלה היום. אין אנשים כאלה היום. אולי שורדי השואה, אולי. אבל היא הייתה מאוד עוצמתית, סבתא שלי. רציתי לשאול, את סיפרת על בגן שהגעתם עם הבגדים, שהסתכלו עליכם, שהסתכלתם עליהם. בהמשך כן הצלחתם להתאקלם יותר, או שזה עוד המשיך להיות כל הזמן? היה מאוד קשה להתאקלם. כי כל הבגדים שהבאנו מדמשק היו מפוארים, מה לעשות? כאילו מצאנו את עצמנו מתנצלות, אחותי ואני, על זה שאנחנו נראות טוב עם הבגדים. אתה מבין? כן, כן. הצלחנו אחרי הרבה זמן. לא, זה לא היה ישר, יאללה, נעלה מכנסי התעמלות, מה לנו ולנחסן, לא... אבל אחר כך, כן, לבשנו מכנסי התעמלות, גופיות, מה? לא. תראה, בדמשק היה מזג אוויר בדרך כלל קר, לא כמו פה, שם היה קר. אז לא היינו הולכים עם גופיות וזה, היינו הולכים עם בגדים ארוכים, ואתה מבין, היה שרוול ארוך, מכנס ארוך, או חצאית ארוכה. לא היה פה כמו החום הזה פה. כן. ואיזה דברים בהמשך גם קרו שהיו פערים תרבותיים כאלה? תמיד היו פערים תרבותיים. תמיד היו. כשהלכנו סוף סוף, עזבנו, סיימנו את הגן, עברנו לבית ספר. פערים היו גזעניים שעד היום אני זוכרת אותם. זה כושית, אני כושית, זה אין לך אוכל, זה מה עוד הם היו אומרים? כושית, אין לך אוכל, אתם עניים, אתם כאילו... סליחה שאני פוגעת פה במישהו. לא. דווקא האשכנזים בגזענות הזו. כן, כן. אני רוצה להיות כנה ולהגיד לך את האמת, אורי. האשכנזים היו גזענים כלפינו בצורה... איפה היה בית ספר? מעלה השחרור. אתה יודע איפה זה? לא. איפה משרד החינוך היום? מתחת. היו שם עוד תלמידים, הרוב היה אשכנזי או שהיו תלמידים? לא, היו גם אשכנזים. עולים מפולין, מרומניה, מגרמניה, whatever. אבל היו במידה, האחוז הגבוה זה המזרחים, כן? זה מאוד מאוד פוגע בנפש של ילד קטן, שאומרים לו שאין לך אוכל. בסדר, אני יודעת שאין לי. בסדר, למה צריך להגיד את זה? אני יודעת שאני כושית. עכשיו אני מתגאה בזה, אבל אז לא. מה זה כושית? אני כושית. אחותי הגדולה, לעומתי, היא הלבנה במשפחה. היא בהירה. יש לה עיניים כחולות. היא בלונדינית. אז היא כמובן שהיא השתחלה שם הרבה יותר מהר ממני. בגלל הצבעים. עליה לא ידעו שהיא בכלל מדמשק. חשבו שהיא מפולניה. אתה מבין? אז היא התקבלה יותר... וואי, איזה דברים קשים אני אומרת. לא, זה מה שעברנו. זה חשוב שאת מספרת. כן. אחותי הגדולה לא עברה את כל התופת הזו, כמו שאני.
וזה חבל. וזה חבל. למה? כי איך קראו לאחות? לילי לילי. עדיין חיה. כן. היא רצתה לבוא, אבל זה היה יותר מדי צפוף, אורי. היא רצתה לבוא. היא גדולה ממני בשנתיים. והיא תמיד הייתה הכוכבת של הכיתה, של החברה, של הצבא, באמת, בחורה מאוד יפה, מאוד יפה. אבל היא עברה את הקשיים כמו שאני עברתי, אולי אני הייתי קצת יותר חזקה ממנה. ספגתי את הפגיעות האלה בהכנעה, הכנעה, אפשר להגיד? כן. היו לך איזה שהם רגעי דווקא אור או שיא, שלא יודע, בחיים החדשים פה, דברים שפתאום היית גאה בהם, הישגים, או אפילו הישגים ברמה אישית? הישגים, כן, היו. ואתה יודע מה ההישגים? המורה לאנגלית. הייתי תלמידה, כשהתחלנו ללמוד אנגלית. המורה לאנגלית. היא קראה לי ג'וי, כי ג'וי זה שמחה. את צריכה לקחת את המחברות ולבדוק אותם בבית ולכתוב את ההערות שלך. מה יותר גאווה מילד? מה זה? מה... אתה מבין? זה הנקודת אור של החיים, כן? אבל לא היו הרבה נקודות אור כאלה. סורי. מציאות קשה. כן, דיברנו על אחותי. את יודעת עוד קצת להגיד על הקהילה מדמשק, אנשים אולי שהכרתם וכאלה, עוד הגיעו בעקבותיכם ופגשתם עוד בטח. אנשים? הרי כשהיינו בעלי, הפדה הזה, כספי, פדה זה כספי בעברית, הוא הבריח גם אותם, גם אותם. לא היינו לבד שם בעלי. תשמע, אתם חייבים לבקר במקום כזה. אני רואה אותו עכשיו, ממש, מאוד יפה. הכל מושלג, הכל מושלג, והיינו מחליקים על השלג. זה היה פשוט חוויה ילדות יוצאת דופן. כן, היינו, הם באו קבוצה די גדולה. די גדולה, אולי איזה 30 איש, משהו כזה. מדמשק אנחנו היינו בלבנון, אני לא יודעת אם הם היו בלבנון או לא. הם היו בעלי. ועכשיו, כאילו בשנתיים האחרונות, אני כל הזמן שומעת יהודי מרוקו, יהודי פולין, יהודי גרמניה, יהודי עיראק, יהודי. איפה יהודי סוריה? איפה? עד שקם מישהו והרים את הכפפה ופתח אתר כזה שנקרא מורשת יהודי סוריה ולבנון. תודה לאל. למה הקהילה הזאת, היא הייתה קהילה קטנה, נכון, אבל למה הקהילה הזאת נדחקה לפינה? היינו אנשים כמו כל האנשים, אבל לא ידענו. תראה, אני רוצה להגיד לכם משהו. היהודים מדמשק היו אנשים מאוד צנועים, מאוד צנועים. הם לא, ואנחנו, לא, הם היו שקטים וצנועים. וזה ליווה אותם גם כשהם באו לפה. אבל היה קליש, הוא היה יושב ראש הארגון, הוא נפטר בינתיים, והוא פתח את הקהילה הזו. ואני כמובן חלק מהקהילה, גם אחותי, והם מראים לנו כל הזמן תמונות מבית ספר אליאנס, ממוזיאונים, והיו מוזיאונים, תתפלאו, בדמשק, ועבודות נחושת שהם היו מאוד מתמחים בהם, בעבודות האלה. כל מיני אנשים שעשו, עד עכשיו הם שולחים לנו, זה כאילו אלה שיצאו משם כבר.
שולחים לנו תמונות של דברי נחושת וחנוכיות וכל מיני דברים יפים כאלה. אני רוצה לשאול, לא כל כך דיברנו על הפן המסורתי או דתי של המשפחה. כן. הייתם משפחה דתית, מסורתית? מסורתית. היינו משפחה דתית, אבא שלי לא היה דתי, בתוקף העבודה שלו שם, אבל הוא, אבא שלי, בא מבית מאוד מאוד דתי. מאוד. אני אספר לכם סיטואציה. סבא שלי, אבא של אבא שלי, לא של אמא שלי, כי את שלה לא הכרתי בכלל, הוא נפטר בגיל 30. אבל אבא של אבא שלי נפטר בגיל 100. והוא תמיד היה בא לבקר אותנו לחודש, חודשיים לפעמים. למה? כי הוא אהב את הניקיון של אמא שלי. יום אחד היו לי 4 אחים, עכשיו נשאר לי רק אחד. 4 אחים שהם עבדו, אבל רצו גם ליהנות. אז הם הלכו לסרט. לראות סרט. חזרו, צחצחו שיניים והלכו לישון. והוא התחיל לרטון במיטה. כאילו הוא התעצבן. מה זה? בבוקר הוא קם. אתם לא אמרתם קריאת שמע, הוא אומר להם. כי הוא היה מאוד דתי. אבא שלי, אולי בגלל שהוא עזב את עיראק, הוא עזב גם את הדת. אז הוא לא היה דתי. גם מסורתי. בסדר. אמא שלי, גם, סבתא שלי, כאילו, הם לא היו מדליקים אש בשבת, זה לא קיצוני עד כדי כך, אבל הם לא היו דתיים. אתה יודע מה? ואני שמחתי על זה. למה אני צריכה לא לנסוע בשבת, לא לעשן סיגריה בשבת, לא, כל זה. שמחתי. אבל יש בזה איזשהו חור. יש חור. למה לא להיות דתיים? הרי זה משמר את היהדות שלנו. אבל זה חינוך כזה. אין מה לעשות. רצית לשאול עוד משהו? אנחנו מתקרבים לסוף של הראיון. זה ראיון ארוך. כן. בחיים לא דיברתי. נהדר, זאת ההזדמנות. אז אני אשאל רגע, אם יש עוד איזשהו סיפור שעולה שלא נגענו בו, אם את רוצה להזכיר משהו, לא לבוא ולספר, אבל אם יש משהו שאיבון יכולה לספר לנו והיא שכחה לדעתך. כן, אני אשמח שתזכירי לנו. אז רגע, אז תזכירי לנו פשוט מה. אני זוכרת, אחי הגדול, ציון קראו לו. והוא היה, כמו שאיבון סיפרה, באמת מעורה בכל העניינים שלנו. אז הוא היה הולך הרבה לעבודה של אבי. וכשהתחיל המהומות, זאת אומרת, פה כבשנו את הכיבוש, אז הם התחילו עם העוינות שם. לא שהם לא היו עוינים קודם, אבל זה חיזק. לא, קודם הם חיו בסדר. רק עם אבא שלי. ביחסים טובים. לא, גם בבית אצלנו הם היו ביחסים טובים, אבל משנת 45 הם התחילו כבר עם העוינות. אז הוא מספר שהוא הלך איזה אחד מן הביקורים שם, אז הוא לקח עיפרון ורצה ככה לכתוב משהו וזה. אז היה איזה מוסלמי אחד שאמר לו, דשר אל-עלם, תעזוב את העיפרון. אז הוא אמר לו, למה? אז הוא אמר לו, משנק יהודי, בגלל שאתה יהודי, תעזוב את העיפרון. נכון. והתייחס אליו בצורה מאוד מאוד אוהבת. נכון, זה גם אינסידנט שקרה. בקשר כשבאנו לארץ, איך אימא שלי השיגה כסף? היא הייתה תופרת ניילונים, הרי היו בוחרים בשקים, אורז, סוכר, כל מיני דברים. אז היא הייתה תופרת בחנויות מכולת, ניילונים, בלילה הייתה יושבת. לא, שקי יוטה כאלה, גם. לא, כמו ניילון, איבון. אני זוכרת שזה יותר ניילון. קשוח, כן. הייתה תופרת והייתה מקבלת כסף, ואז היא הייתה יכולה ככה, את הבית בוואדי סאליב אני זוכרת. זה היה
אפילו את הטבילונות היא תפרה שם. אפילו את הווילונות. זה היה בית בלי ריצוף, והיא גם ריצפה את הבית. אני אומרת, לא חבל על אנשים כאלה? לא היו שירותים. שאם הם היו באים במציאות אחרת, הם היו משהו אחר לגמרי. ברור. זה חבל מאוד. אנחנו צריכים להגיע לסוף הראיון. אני כן אשאל שאלה אחרונה, טבעון, אם יש איזשהו מסר או איחול שהיית רוצה לתת לדורות הבאים. יש לי 2 נכדים מדהימים. נדב, אלעד, שמאוד לא הייתי רוצה שהם יחיו במציאות שאנחנו חיים בה. נדב בן 11.5, אלעד בן 10.5. הייתי מאוד, מאוד, ואני מתפללת כשאני הולכת לישון, שהם לא יעברו את המציאות שאנחנו חיים בה. לא יעברו. בסדר, יתגייסו לצבא, אבל שלא יעברו את הזוועות האלה. ואני אומרת להם, הם יודעים את כל הסיפור שסיפרתי לך. שניהם יושבים ושואלים שאלות, הם יודעים את כל הסיפור שסיפרתי לך. זה הקטנצ'יק, אלעד. הוא יודע לשאול את השאלות הנכונות, והוא מקבל תשובה על כל דבר. זה מה שהייתי רוצה. שהם לא יחיו את המציאות הזו. אני מצטערת שזה מסיימים בכזה, אבל כל כך אכפת לי מהם, ואני מאוד אוהבת אותם. אני לא רוצה שהם יעברו את אני קוראת לזה שואה, אתם יכולים... אני קוראת לזה שואה, הטבח הזה. אז אני לא הייתי רוצה שהם יעברו את זה. אני מקווה שעד שהם... סליחה שאני דומעת כל הזמן, אבל יש לי סיבות לזה.